רונן, רצינו לאחל לך המון מזל טוב מכל קצוות העולם. אוהבת אותך המון. דודה רוני, מזל טוב. מאפי שירי. מזל טוב רוני, יום הולדת שמח, אנחנו מתראות בקרוב. איזה כיף! רון, שמענו מזל טוב, אוהבים אותך. אהובה שלנו, המון מזל טוב ליום ההולדת, אנחנו אוהבות אותך הכי בעולם, שולחות לך נשיקות, חיבוקים, אהובה, love you, מזל טוב. אוהבות אותך, מזל טוב. געגעות. עד 120. חופרות, ביי. אוהבות אותך בונני. רוניק, מזל טוב לשיחה שלנו. שיהיה המון המון מזל טוב, מתגעגעים אלייך, אוהבים אותך. נשיקות, תחזרי מהר, מתגעגעים, יש מלא קטעים בארץ. צ'או. ביוש. מזל טוב, רוני. אני מאחלת לך כל הטוב שבעולם, ושיהיה מזל טוב על המון המון שנים, ותחזרי אלינו פעמיים מספיק. רוני, שיהיה לך המון מזל טוב, אני מתגעגעת אלייך המון, תחזרי מהר, אני מקווה שאת נהנית בלונדון, אוהבת אותך, נשיקות. רון, מזל טוב. היי אהובה, מאחלות לך הרבה אהבה ואושר ובריאות. אנחנו מתגעגעות אלייך ממש, תראי איזה שידוך עשית. אנחנו מודות לך. אנחנו מאוד שמחות על השידוך הזה. ונבוא לבקר אותך עוד מעט, לעשות מלא כיף בלונדון. תחגגי כמו שצריך ונחגוג לך שנבוא. כן. Hey Ronnie, מזל טוב. we're waiting for you to celebrate with us next birthday here in Tel Aviv. אוהבים אותך. Love you, kisses and hugs. מזל טוב רוני, אוהבים אותך מאוד, מגואטמלה. Happy birthday, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לרוני. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לרוני. רוני, אהובה שלי, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב. קשה לי שאנחנו כל כך רחוקות ביום הולדת שלך ואני לא יכולה לחגוג לך מקרוב. אני מאוד מתגעגעת אלייך. אני עכשיו בחופשה ביוון, וכל הזמן אני חושבת אלייך, אם היית פה, מה את עושה, איך את מבלה. אני באמת מתגעגעת אלייך, באמת את חסרה לנו בארץ וחסרה לי באופן אישי. אני מתה עלייך, אני חושבת שאת בחורה מושלמת. מקווה שתצליחי בכל דרך שתלכי בה, כי אין עלייך פשוט. שיהיה לך המון המון מזל טוב. תעשי חיים, תבלי, תחגגי כמו שרק את יודעת. סומכת עלייך שתגיעי הכי רחוק בעולם. רוני! יום הולדת שמח, אהובה שלנו. אנחנו חולות עלייך. מאוהבות עלייך. משוגעות עלייך. אנחנו מאחלות לך את כל האושר שבעולם. תעופי על החיים, תטרפי אותם כמו שרק את יודעת. אנחנו מתגעגעות עלייך מלא. מאוד. ומחכות כבר לראות אותך. יום הולדת שמח. אוהבות. ביציאה נהדרת שלי, המון מזל טוב. אוהבת אותך. Okay, 1, 2, 3, רגע. Happy birthday to Ronnie. Happy birthday to Ronnie. Happy birthday to Ronnie. Happy birthday to you. רונקי שלי, אני שולחת לך את כל האהבה, כאן מניו יורק היפה, את נדירה, אני אוהבת אותך, מהשמיים חזרה עם לופים. המון המון נשיקות, מתגעגעת אלייך. רוני, המון המון מזל טוב. אוהבות אותך. רציתי לשיר לך שיר באמהרית, אבל אני לא זוכרת איך אותי ליום
באמרית? כאילו אני לא יודעת, אז אני אשאר לך בערבית שלא תתגעגעי לירדן, אוקיי? סנחי וואיה ג'מילה, סנחי וואיה ג'מילה. זהו, זה שאני יודעת. אז רוני, שיהיה לך מלא מזל טוב, שיהיה לך מה זה כיף, ושתמשיכי ליהנות בלונדון, ושיבואו הרבה ישראלים לשעשע אותך, ושתמשיכי לטייל בעולם ולעשות כיף. זהו, אני אוהבת אותך, ואולי תחזרי לארץ מתישהו. ביי. אהובה, מה שלומך? רציתי להגיד לך שאני ממש מתגעגעת אלייך ולא יכולתי לבוא כשבאת לבקר כי אני פה בפסיכומטרי הדפוק הזה. לא נורא, באמת זה נגמר, רציתי לאחל לך מלא מזל טוב ליום הולדת, אני אוהבת אותך, באמת אוהבת מכל הלב, ויאללה כבר תחזרי, באמת מחכים לך כאן ורוצים שכבר תבואי לעמק הנפלא שלנו. שיהיה לך הרבה אושר, הרבה טוב לב, ותמשיכי להישאר באמת כמו שאת אוהבת מלא ומתגעגעת. יפה, אני מאחלת לך המון מזל טוב, שתמשיכי להיות כזאת מדהימה עם החיוך, אוהב לי עשה המון ידלת טוב, עם החיוך הכי יפה בעולם, שתצליחי בגדול, מצליחה בגדול, ונדע להיות חברים שתצליחה, ואני מאחלת לך תמיד שתמיד נהיה משרת, שתמיד נהיה שתכירי, שתכירי, שתאהבי, שתשמחי, ואני אוהבת אותך, וכיף איתך, ואני מחכה להיות איתך בלונדון ולחוות איתך, ואני אוהבת אותך מזל טוב. רונצ'י המהממת, רציתי לעשות לך משהו מקורי ומיוחד, אבל לא כל כך יצא. תראי, אני באמצע העבודה ואני שולחת לך סרטון. שיהיה לך המון מזל טוב עד 120, אני מאחלת לך את כל הטוב והאושר שבעולם, אני אוהבת לך מיליונים, את מדהימה ומיוחדת ואין אנשים כמוך. תמשיכי לכבוש את לונדון ואת כל העולם. אני אוהבת אותך מישראל עד ללונדון בחזרה ועוד פעם, ודש לכולם ונשיקות. היי מותק, מה העניינים? מזל טוב עד 120, שאין לך, אני מאחל לך באמת המון אושר, שמחה והצלחה. תשמרי על עצמך בלונדון, אמנם זה לא ירדן, אבל עדיין את יודעת באיזה גוף את נמצאת ואיפה את נמצאת. תעשי חיים שם, תנצלי את הזמן הזה, שיהיה לך המון בהצלחה. תמשיכי להיות רוני החייכנית, המקסימה, ואני מאוד מקווה שניפגש בקרוב, עד 120 שוב, וביי. דרך אגב, רציתי להזכיר לך, לא להגזים עם המואג'נטים והג'אג' על הפחם. אוהב, ביי. לימונית, נסיכתי היקרה, המון מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, שיהיה לך את כל הטוב בעולם, שתמשיכי להיות מדהימה ומספר אחת בעולם כמו שאת. שמעתי כל אחד שכח קצת נוף וזה, אני גם שכח את הנוף שלי. כן, זוהי נתניה, בדרך לטסט של הרכב. אוהב אותך עד אין סוף חיים שלי, וזהו. רוני! יום הולדת שמח! עד 120. כשאני חושבת על זה, אף פעם לא היינו ביום הולדת ביחד. לא שלי ולא שלך. אז מתוקה שלי, אני מאחלת לך המון מזל טוב, אושר, אהבה טובה, שמחה, כיף, שתמיד תישארי כמו שאת, תציבי לעצמך יעדים ותעמדי בהם. וזהו, אני אוהבת אותך מאוד, ומתגעגעת אלייך מאוד, וזהו, ביי. רונה, מזל טוב, אוהבים אותך עד 120, ביי. רוני, שלום, המון מזל טוב. אני בטוח שאת עושה חיים בלונדון, ראיתי שאכלת במחנה בלונדון, זה התקדמות רצינית. תופס אותי בדרך לתלת, באמת המון מזל טוב, מתגעגע המון, מחכה בקרואטיה. ביי, נשיקות. מזל טוב רוני! רוני המהממת, אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך המון מזל טוב ונשיקות וחיבוקים, ושיהיה לך כיף בלונדון. ומה עוד? ואוהבים אותך המון, מלא נשיקות, הרבה. ותבואי לבקר אותנו, גם בסין, וגם אותנו שוב. נשיקות. שימי לב רק לראש של שלם מצד שמאל. אוהבים אותך רוני. רוני היקרה, המון מזל טוב ליום הולדתך. אנחנו מאחלים לך הרבה בריאות. זה הכי חשוב. אושר, הצלחה בכל אשר תפני. כן, נכון. אנחנו אוהבים אותך מאוד ומתגעגעים אלייך. הרבה אהבה.
גם ברחו לי כל המילים. שמחה, שתמיד תעשי כל מה שאת אוהבת, ותמיד תמצי ותהני מכל רגע בחיים כמו שאת יודעת, ושתלכי תמיד לאן שהלב יוביל אותך. אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך הרבה הרבה מזל טוב. רוני נשמה, מזל טוב, עד 120, ובואי לי אפריקה לביקור. רוניוס, שיהיה לך המון המון מזל טוב, עד 120 יא נסיכה, תמשיכי לכבוש את לונדון וליהנות, אוהבים אותך. מזל טוב. רוני! מזל טוב נשמה, אמרו לאחל לך ככה מזל טוב בווידאו, אז רציתי לאחל לך המון בריאות, אושר, אהבה, וכל אשר תבקשי, מאחל לך באמת את כל הטוב שבעולם. זה הכל, המון מזל טוב. היי רונה, מזל טוב, יום הולדת שמח, פה מניו יורק, טיים סקוואר. רק המון המון אושר, בריאות, שמחה, תמשיכי להיות כזאת תותחית ומדהימה, וזהו, תבואי לבקר. ביי, מזל טוב. רוני המקסימה, המון מזל טוב ליום הולדתך, מאחל לך את כל האושר שבעולם, תמשיכי ליהנות ולבלות כמו שאת יודעת. אולי תכף ניפגש באירופה, וזהו, חולה עלייך ומתגעגע עלייך, המון. לקראת הממלכה, המון המון מזל טוב, מחכים לך במוסקבה, נשיקות. יאללה. רונצ'קה, מזל טוב. אוהבות אותך. מאוד אוהבות אותך. שיהיה לך המון המון בהצלחה. שיהיה לך המון המון בהצלחה. ובכלל, והלוואי שתהיה לך פגישה והלוואי שתהיה לך פגישה מקרית עם יו גרנט. כן, ותתגעגעות אליו. וכפרה עלייך. איפה? לא רואים אותך, לא שומעים אותך. מה איתך? נשיקות, רונינה. המון המון מזל טוב, עד 110. תמשיכי לחייך את החיוך המקסים שלך. היית ונשארת הנסיכה של הממלכה, ומחכה שתחזרי לארץ, מתגעגע. אוהב. הנסיכה, הרבה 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 מזל טוב. מאחל לך אושר ואהבה ושמחה, שתצליחי בכל מה שתעשי. וזהו, מתגעגע. רונה, יקירתי. יש את המשפט הזה שאומר, תראה לי את החברים שלך ואני אגיד לך מי אתה, אז את בהחלט תהיי בין הראשונים שהייתי שם קדימה ואומר, טוב חבר'ה, זה החברים שלי ותשפטו אותי על פיהם. בן אדם עם לב רחב, ענקי, אהבה אינסופית, חיוך מדבק, חוכמה, יודעת להקשיב, יודעת לעזור, יודעת לתמוך, חבר אמיתי, נאמן, תכונות שאין היום, פשוט אין היום כל כך הרבה תכונות בבן אדם אחד. ואני חושב לאחל לך רק דבר אחד, שפשוט תישארי מי שאת, כי מי שאת יעזור לך להגיע לכל מקום ולכל יעד שרק תציבי לה. מזל טוב.